היי, אני רום מהקריה האקדמית אונו. בואו נדבר על בחינות מקוונות בהשגחה, ועוד בזום, קטן עליכם. אז קודם כל אפשר להירגע. ושנית, בסרטון הזה אפרט לכם את כל מה שחשוב לנו לקראת הבחינות המקוונות. אז דבר ראשון, ציוד. יש לנו מחשב או טאבלט, מיקרופון, מצלמה וטלפון נייד, או כל אמצעי אחר עם אינטרנט ומצלמה. זכרו להעביר למצב נא לא להפריע באנדרואיד, או מצב שינה באייפון, כך שבמהלך הבחינה לא יקפצו הודעות או שיחות. כשבוע לפני מועד הבחינה המקוונת, הבחינה תעלה למערכת בחינות מקוונות, ובמקביל, הקישור לזום יחכה לכם באתר הקורס. הזום ייפתח כ-45 דקות לפני תחילת הבחינה, לצורך תהליך הזיהוי. מומלץ להיכנס לזום לפחות 30 דקות לפני תחילת הבחינה. שימו לב, מאחרים לא יקבלו תוספת זמן. במבחן עצמו, אתם תיכנסו לזום פעם אחת דרך המחשב, עם מצלמה קדמית פתוחה, ופעם שנייה דרך הטלפון הנייד שלכם, עם מצלמה מהצד. ההזדהות לבחינה תעשה בזום מול המשגיחים, על ידי הצגת תעודה מזהה מול המצלמה. החלק הראשון של הבחינה יכלול התחייבות חתומה שלכם, וזאת בכדי לשמור על טוהר הבחינות ועמידה בהנחיות. למעט המחשב, איתו תבצעו את הבחינה, אין להחזיק מחשב, טאבלט או נייד נוסף בחדר הבחינה. במהלך הבחינה, ניתן השימוש בחומר וציוד עזר לימודי, וזאת רק לפי הנחיה מפורשת של המרצה מראש. במהלך הבחינה, אסור להשתמש בטלפון הנייד מעבר לצילום הצידי בזום. וכמובן, שאין להשתמש באוזניות במהלך הבחינה. לגבי שאלות לצוות ההוראה במהלך הבחינה, יש לפנות בצ'אט הפרטי לצוות הקורס. לכל אורך הבחינה יהיו משגיחים שישגיחו על תואר הבחינות. לידיעתכם, זום ההשגחה מוקלט לצורך בדיקה נוספת לאחר הבחינה. כניסה שלכם למטלה בידיון ויציאה ללא הגשת המטלה, תחשב כמי שנבחן וציונו יהיה 0. בסיום הבחינה המקוונת, המערכת תנהל ולכן חשוב להגיש בזמן. רצוי אפילו להגיש דקה קודם. אל תצאו מהזום עד שקיבלתם אסמכתה של הגשת בחינה בידיון ושלחתם אותו בצ'אט הפרטי למשגיחים. זכאים לתוספת זמן? לא לדאוג. תוספת הזמן מעודכנת אוטומטית במערכת. שימו לב שלרשותכם יעמדו רק 30 דקות להעלאת סריקת הפתרון. סטודנטים אשר סיימו מוקדם את הבחינה, ישלחו למשגיחים הודעה בצ'אט לצורך קבלת אישור לסרוק את הבחינה ולהגישה. רק לאחר קבלת האישור, יוציאו הסטודנטים את הנייד ויחלו בסריקה. יש להגיש את הבחינה תוך 30 דקות מהמענה לבקשה בצ'אט. במקרה של בחינה בכתב יד, יש להקדיש דף נפרד לכל שאלה ולסמן את מספר השאלה בכותרת. יש לכתוב את מספר תעודת הזהות ולחתום בחתימה אישית בכל דף בצד השמאלי העליון. טופס הבחינה יסרק כקובץ PDF אחד בצורה ברורה. הסריקה תתבצע מול המצלמה כאשר הזום פתוח. יש להיערך מראש ולהשתמש בתוכנת קם סקנר בנייד. במקרה של תקלה טכנית בהגשה, יש לעדכן את צוות המשגיחים מיידית דרך הזום. לגבי פרטים נוספים, הנחיות טכניות, בכל הנוגע לזום, תוכלו להיכנס ללינק הבא. וכל תמיכה נוספת שתזדקקו, תעשה באמצעות פתיחת קריאה ייעודית לבחינות בלינק הבא. אז שיהיה בהצלחה לכולם.